למעשה אני הכרתי את אמירם שהוא היה כאן בבוסטון, ואמירם היה חבר בביו-ברוד פעיל, ועדיין הוא חבר בביו-ברוד, ואז הוא עבר לאוניברסיטת חיפה. ובשנים האחרונות שהוא היה באוניברסיטת חיפה, למעשה משנת 2007, הייתי בקשר איתו ולמדתי הרבה על אוניברסיטת חיפה, וראיתי שאוניברסיטת חיפה היא באמת אופציה בשביל פוסט-דוקים ישראלים בארצות הברית או בעולם, למעשה לקבל משרה, זה מקום שבשנים האחרונות הפך להיות מאוד פעיל. אז בלי אינטרודקשן נוסף, אני מאוד שמח שאמירם הסכים לדבר בפניכם היום, ואמירם, בבקשה. אוקיי, עכשיו המצגת רצה? זה צריך לשאול את סיגל, אבל אני יכול להסתכל. כן, רואים את הסלייד מספר 1, כן. אוקיי, אז קודם כל אני אציג את חברי הסגל שלנו במחלקה, אני מדבר על המחלקה לביולוגיה וביולוגיה של האדם באוניברסיטת חיפה. אני גם מתנצל, אני קצת, יש לי בעיה של שיעול, אז אני אתקע, זה יעבור. ואחר כך אני קצת אספר לכם על מה יש לנו להציע לחוקרים שמגיעים אלינו לאוניברסיטה, ובהמשך אני אספר לכם מה אנחנו רוצים ומה אנחנו מעוניינים אצל חוקרים חדשים, ולסיום קצת פרטים יותר טכניים לגבי האקדמיה בישראל, זה אולי נעביר מהר, כי אני אראה לכם שאלות ספציפיות. אז כמו שאמרתי, אני אפתח בהצגה של חברי הסגל. יש לנו בעצם שתי מחלקות שבהן שותפים חברי הסגל, אחד נקראת מחלקה לביולוגיה ומדעי הרפואה, והיא מחלקה שמלמדת לתואר ראשון, והמחלקה השנייה זה מחלקה לביולוגיה של האדם, Human Biology, שהיא מחלקה שנותנת תואר שני ושלישי. עכשיו, ראש המחלקה לביולוגיה של האדם הוא אבי קרני, עשה את הדוקטורט שלו במכון ויצמן, פוסט דוקטורט ב-NIH, ועובד על Functional Brain Imaging and Learning Research. ראש המחלקה לביולוגיה ומדעי הרפואה היא שרית לוריס, שעשתה PhD באוניברסיטה העברית, פוסט דוקטורט ב-NIH, ועובדת על מנגנונים מולקולריים של אפופטוזיס וסרטן. החוקרים הבאים הם חוקרים שהגיעו יחסית לאחרונה אלינו למחלקה. קודם כל, האחרון שהגיע זה גיל עצמון, שעשה דוקטורט באוניברסיטה העברית, ואחר כך דוק פוסט-דוק באלברט איינשטיין, עובד על aging, biology of aging. ויקי קוזלוב הגיע מאוניברסיטה העברית, זה בדיוק, ועובד על brain-protein interactions. הילה טולדנו עשתה דוקטורט בוויצמן ופוסט בוויצמן ובסולק, שעובדת על התפתחות של טנסל בדרוזופילה. דלית ברקן עשתה דוקטורט במכון וויצמן, פוסט ב-NIH, עובדת על טומודורמסי ומטוסטזיס. אני עשיתי דוקטורט במכון וויצמן ופוסט בהרווארד, ואני עובד על מנגנונים מולקולריים בדלקת והחלמה מדלקת. נעבור דף, יש מי שמעביר? סיגל, כן, היא העבירה. אוקיי, ליזה ברקי הריגדון עשתה דוקטורט בבן גוריון ופוסט בדיוק, עובדת על רצפטור ביולוגי פינוטרנסדקשן, ושני חברי סגל יותר ותיקים שהצטרפו למחלקה עם הקמתה הם פואד פארס, שעשה דוקטורט בטכניון ופוסט בוושינגטון יוניברסיטי בסנט לואיס, עובד על מולקולר אנדוקרינולוגי ובסרטן, ואברהם חיים, שעשה דוקטורט באוניברסיטה העברית, פוסט בדרום אפריקה, ועובד על כרונוביולוגיה. אלה חברי הסגל נכון להיום. נעבור דף. אוקיי, הוא אמר לנו שם. אוקיי, אז מה בעצם אנחנו באים להציע? מספר המשרות האקדמיות המוערך שאנחנו נוכל לקבל בחמש שנים הקרובות
הוא כ-5 משרות. אני הייתי מגדיר את זה, זאת אומרת, זה המצגת שהוכנה לפני שנה, ואז יש קצת מגמה של צמצום, אבל אני מעריך שבין 3 ל-5 משרות אנחנו בכל מקרה כן נוכל לקבל. ומה שאנחנו נותנים לכל חבר סגל חדש שמסתכל, כן, אמירם, אנחנו איבדנו אותך, אם אתה יכול לחזור על הסלייד השלישי, זה יהיה טוב. אוקיי, מהחלה? כן. אוקיי, אז מה שאני אמרתי זה שבמצגת כתוב שאנחנו יהיו פתוחות 5 משרות אקדמיות ב-5 שנים הקרובות. יכול להיות שהמספר הזה ירד טיפה, אבל בוא נגיד שפחות או יותר בין 3 ל-5 משרות, אנחנו כן מתכוננים לאייש. כל חבר סגל חדש שמגיע מקבל מעבדה חדשה עם משרד שבדרך כלל מחובר למעבדה ושמעוצבים לפי הצרכים של חבר הסגל, כשאנחנו מדברים על סדר גודל של 70 מטר רבוע בסך הכל, כאשר המיקום הוא מיקום אטרקטיבי מאוד, והאוניברסיטה נמצאת על פסגת הכרמל, יש פה תמונה למטה למי שרואה. נחמד להעביר בו את היום. בנוסף אנחנו נותנים כסף סילמה. אנחנו מנסים לא לדבר על סכומים מוגדרים, אלא להשאיר את זה בצורה כזאת, אבל אנחנו מנסים להיות כמה שיותר תחרותיים עם אוניברסיטאות אחרות בארץ. נעבור שקף. Okay, מה יש לנו להציע? סיגל? אז יש לנו בית חיות, למי שעובד עושה ניסוי בחיות מעבדה, אם זה אחמרים, אם זה חולדון, שהוא בדרגת SPF, מאפשר להחזיק חיות נקיות. ונכון להיום האוניברסיטה משלמת את רוב עלויות ההחזקה של החיות, וזה כמובן יתרון עצום למי שמכיר באוניברסיטאות סחרות, בדרך כלל יש לנו מהם מאוד מאוד משמעותיים. בנוסף יש לנו מתקן צבם, מתחם צבם מאוד חדש, שבו יש לנו מכשיר פאקס, יש לנו מיקרוסקופ קונפוקלי עם איש מומחה שנותן שירות, אפשר לראות אותו פה מי שרואה את התמונה למטה, ובנוסף ממש ממש לאחרונה הותקן מיקרוסקופ טופוטון שמאפשר עבודה מתקדמת מאוד במיקרוסקופיה. בנוסף יש לנו סטודנטים שהם איכותיים מאוד, מכיוון שהם מבצעים תואר ראשון, תואר כפול, ורובם הגדול עושה תואר כפול בביולוגיה ומדעי הרפואה. מי שלא בביולוגיה ומדעי הרפואה,
הפרסומים של ה-Cell Nature Science, שהם מאסק לכל אוניברסיטה אחרת, מבחינתנו הם יתרון, אבל הם לא הכרחיים. אנחנו גם מוכנים לשקול קבלה של חברי סגל שיש להם פרסומים בעיתונים, או שהולכים לעיתונים מאוד איכותיים, אבל עדיין נמצאים under the vision, עדיין לא סיימו את התהליך. אמירם, באיזה סלייד אתה? אני... שש. שש, אוקיי, בסדר. אוקיי, סליחה, היה לנו פה בעיה טכנית, אבל תקרנו אותה. אוקיי. כן, אני מקווה שכולם שומעים אותנו. אוקיי, אז להתחיל מההתחלה? לא, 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 תמשיך. להמשיך, אוקיי. זהו, אז כמו שאמרתי, מבחינת פרסומים, אם פרסום הוא חזק מאוד, אבל עדיין לא התקבל, עדיין נמצא בתהליכים של רוויז'ן, אנחנו בהחלט שוקרים את המקרים האלה, ויש אצלנו אנשים שפרסמו מאמר בנייצ'ר, אחרי שכבר התקבלו אצלנו כחברי סגל. ומה שעוד מאוד חשוב אצלנו זה שהערכה של המועמד נעשית גם ובאופן מאוד משמעותי באמצעות הג'וב סמינר והפגישה עם חברי הפקולטה, ולא רק על סמך הרקורד, לא רק על סמך הניירות. אנחנו מסתכלים על מי זה הבן אדם, מה יש לו להציע ברמה האישית, איך הוא מתחבר לאנשים שנמצאים כבר בסגל, ונשקל באופן מאוד מאוד משמעותי. אוקיי, עבור סלייד. אוקיי. מה בעצם צריך בשביל להגיע לקביעות באוניברסיטה? צריך לפרסם לפחות שני מאמרים של מחקר אורגינלי, שהמחקר הזה מגיע מעבודה שנעשתה באוניברסיטה, לא עבודה של פוסט-דוקטורט. עושים רק שני מאמרים בעיתונים בינוניים. כן, כן, שומעים אותך. שומעים? כן. זהו, אז כמו שאמרתי, אנחנו, אם יש פרסומים בשני עיתונים אימפקט טוב, זה בהחלט יכול להספיק לקביעות. אנחנו רוצים שהמועמד, או לא מועמד, אם אנחנו נרצה, אנחנו מדברים, יזכה בגרנט גדול, קומפטטיבי, אחד לפחות, כמו ISF, BSF, GIF וכו'. אנחנו רוצים שהוא כמובן ינחה סטודנטים לתארים מתקדמים, ושהוא ילמד סטודנטים של תואר ראשון או תארים מתקדמים, לפחות קורס אחד בתחום העניין שלו, או לפי הצרכים של החוג למדעי הרפואה, שהוא כרגע החוג שצורך הכי הרבה שעות הוראה ומגוון של תחומי הוראה שכרגע חלקם מגיעים באמצעות מקורות חיצוניים, והשאיפה היא למלא אותם בעזרת חברי סגל. בנוסף, כמובן, אנחנו רוצים שחבר הסגל יהיה מדען פעיל גם בה, קהילה המקומית וגם בקהילה הבינלאומית, ושמוכר בקהילה המקומית והבינלאומית, ככה שיוכל לקבל מכתבי המלצה, כמו שזה מתקיים בכל האוניברסיטאות. קצת לגבי תנאי ההעסקה, אני עובר שקף, בעצם אני עובר שניים. אז באיזה מספר אתה עכשיו? זה 9. 9, אוקיי. הפרטים שמופיעים
פה מתוך התקנון של האוניברסיטה, אבל אני אגיד מתי יש לנו יוצאים מן הכלל או הסתייגויות ממה שקיים בתקנון, למשל לנושא של שעות הוראה, שבה החובה האקדמית היא בעצם 8 שעות שבועיות, אבל אצלנו קורס של 4 שעות זה בהחלט מספק, ורוב האנשים לא עושים יותר מזה, או בהתאם לצורך. השכר הוא שכר לפי הדרגות האקדמיות, צבירה עם ותק, כמו שקיים בכל האוניברסיטאות. אני אדלג כבר רוב הדברים, כי זה באמת פרטים די טריוויאליים. אבל אתם יכולים לקבל פה, אני עובר לשקף 11, מושג לגבי משכורת של מרצה, מרצה בכיר, ומעלה, וגם לגבי צבירת הוותק. שוב אני עובר לשקף הבא. עכשיו, בקליטה של חברי סגל חדשים יש סיוע של האוניברסיטה, למשל בהחזר הוצאות נסיעה מחו"ל, למשל בהשתתפות בהוצאות העברת מטען ובהשתתפות בשכר דירה. בנוסף, הסתכלות השורה האחרונה, ממש נכון לשנה שעברה התחילו לתת סל קליטה באוניברסיטה, שנכון להיום עומד על סך של 189,000 ש"ח לכל חבר סגל חדש שמגיע. למשכורת, והיא יחסית יותר מדירה, תוספת משכר ב' היא הרבה נפוצה, ובה לפי סכום הלואן מקבלים תוספת באחוזים לשכר, ואפשר להגיע עד 25% תוספת לשכר, אם יש לך גרנט כמו ISF או גרנט אינטרים, כך שבעצם השכר שלנו זה לא רק התנאים הבסיסיים, אלא גם לפי התרומה האקדמית. בתחומים שלנו כמובן ההגשה של הגרנטים והזכייה בהם היא קריטית לתפקוד בכלל, ככה שאנחנו זה אוטומטי שהתוספות האלה קיימות. בנוסף יש תוספות למשכורת עבור גמול תפקיד, כאשר מרצים תפקידים בכירים במערכת האקדמית, ויש תוספות לתקציבי מחקר. וזה משמש לדברים הקטנים שתמיד חסרים. למשכורת יש תוספות נוספות, למי שלא מכיר, שניצלון עבור הקדשת זמן מלא למוסד ועבור קריטריונים אקדמיים. אני עברת עכשיו לשקף 17.
זה אחד. אוקיי, יש תנאים סוציאליים של הסדר פנסיוני, קרן פנסיה, ושוב, מי שרוצה לראות את הפרטים יכול להסתכל על זה אחר כך. אוקיי, תנאים נוספים, שקף 19 זה קרן השתלמות, דמי הבראה, שוב, זה דברים שקיימים בכל המקומות האחרים, אבל מי שלא מכיר את התנאים באקדמיה הישראלית, חושב שישמח לשמוע על הדברים האלה. יש ימי חופשה שמגיעים לכל אחד, וניתן לצבור אותם ולפתור אותם לפעמים, כשמגיעים אפילו לפנסיה. יש חופשת מחלה, כל התנאים הסוציאליים הסטנדרטיים. יש ביטוח חיים שנעשה על ידי האוניברסיטה, שגם כן חשוב לציין אותו. ויש פתור מסחר לימוד שאוניברסיטת חיפה מעניקה לכל חבר סגל, כמו כל המוסדות להשכלה גבוהה אחרים. הפתור הוא מסחר לימוד לכל המוסדות להשכלה גבוהה, זאת אומרת, לא חייב להיות כמו אוניברסיטה. שוב, כשהילדים מגיעים לגיל המתאים, זה נתון חשוב. יש גם תוספת מעונות, מאפשרת מוזמן, ויש גם החזר הוצאות נסיעה למי שנוסע ברכבו או בתחבורה הציבורית. בדרך כלל זה תעריף של חופשי חודשי, לא מתעשרים מזה. זהו, זה פחות או יותר הנתונים. אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות. אוקיי, יש שאלות למישהו לגבי אוניברסיטת חיפה? טוב, אז אני אתחיל עם שאלה ראשונה. אתה יכול קצת... אמרת בחיפה ולא באוניברסיטה אחרת? הלכת לי לאיבוד באמצע. בבקשה. אני אחזור. אז השאלה היא, איך הולך תהליך הריקרוטמנט באוניברסיטת חיפה? שלום לכולם, היה לנו איזה בעיה טכנית קלה. קודם כל, מי שיש לו שאלות שיכתוב אותם בצ'אט, בינתיים אני אשאל את אמירם, איך קורה תהליך הרקרוטמנט באוניברסיטת חיפה? אוקיי, אז מה שקורה באוניברסיטה יחסית לאוניברסיטאות אחרות הוא קצת שונה, כי אצלנו אין הליך מסודר של פרסום בעיתונות המדעית, Nature Science או BioAbroad, אלא אנחנו עושים פניות מפוסט-דוקטורנטים שמעוניינים לחזור, ששולחים cover letter לאחד מראשי החוגים, אפשר גם לשלוח אליי למי שמעוניין, אבל לא לחכות לפרסומים. אנחנו כל הזמן
כל הזמן דנים באנשים, ואנשים שיגיעו עם תיק טוב, עם תיק איכותי, אנחנו מעלים אותם לרקטור ומקבלים אישור לתקן ומקבלים את התקנים האלה. אז מי שחומרתי שהוא מוכן, שהוא מעוניין לבוא להצטרף אלינו, מוזמן לשלוח את התיק שלו, כולל CV, כולל במידה ויש 3 המלצות, כולל תוכנית מחקר, ואם נצטרך דברים נוספים אנחנו נודיע לו, ואנחנו נדון בתיק וניתן תשובות. אוקיי, אז שאלה של גל מניו יורק, היא שואלת אם יש תאריכים מסוימים שהיא צריכה להיות בקשר איתך, או שאתם עושים את הריקרות? קליטה בדרך כלל מתחילה באוקטובר, קליטת חבר סגל חדש. מה שאומר שצריך מספיק זמן בשביל למצות את התהליך, ולפעמים זה גם כולל לאסוף כמה מועמדים, ולכן אנחנו בדרך כלל משתדלים בסביבות פברואר, מרץ, לסיים את התהליך לקראת אוקטובר של אותה שנה. השנה למשל עשינו את זה אפילו יותר מוקדם, שמוש שעבר כבר סיכמנו תהליך, ונראה שכרגע ל-2014 אנחנו סגורים, אבל שוב אני אומר, תמיד עדיף לפנות ולהגיד לקבל את התשובה, כי לפעמים גם דברים קורים בדרך, ואנשים... כמו שאתם יודעים, פונים לכמה מקומות, נותנים, מחכים עם התשובה, אז לא לחכות איזשהו דדליין להגיש, ואם אנחנו נרגיש שהתיק לא מספיק חזק, או לא מספיק, או שאין לנו כרגע תקנים, ושיש צריך לחכות לעוד שנה, אנחנו פשוט נודיע לכם. אוקיי. שאלה נוספת של גל מניו יורק, היא שואלת מה סדר הגודל של הסיד מאני שמקבלים. כן, זו שאלה שתמיד מופיעה. אז כמו שאמרתי, אנחנו משתדלים להיות תחרותיים עם האוניברסיטאות האחרות. אנחנו לא יכולים להתחייב לראש הסכומים, זה לפי הצרכים של אנשי הסגל שמגיעים, ואם אנשים יש להם צרכים מיוחדים שהעלויות שלהם יותר גבוהות, אנחנו בהחלט מתחשבים בזה ודנים בזה. אני יכול להגיד שהיו אנשי סגל לאחרונה שקיבלו בסביבות בין 200 ל-300 אלף דולר, אבל שוב, אנחנו לא מבטיחים את זה מראש. כל מקרה ידון לגופו. שאלה נוספת שיש לי זה לגבי בני זוג, אם יש מישהו שאשתו או מישהי שבעלה מחפשים גם משרה במקביל, אתם תעזרו להם למצוא את המשרה גם לבעל בן הזוג? אתה מתכוון משרה באקדמיה? או בכל, כן, מישהו שהוא, בוא נגיד שני פוסט-דוקים שהם נשואים. כן. תראה, האמת, א' עוד לא היה לנו מצב כזה, בדרך כלל המצב הוא הפוך, שמישהו הגיע לנו אנשים שבן הזוג שלהם כבר מצא וחיפשו גם בשביל עצמם. אז עוד לא יצאנו כל כך להתנסות בסיטואציה הזאת. גם אני חושב שאנחנו, זאת אומרת, להיות כנים, אין לנו כל כך כלים, אז פקולטה יחסית קטנה, מספר התקנים שנפתחים כל שנה הוא יחסית. כן, אנחנו איבדנו אותך לרגע שאמרת פקולטה מאוד קטנה. כן, אמרתי, הפקולטה קטנה ומספר התקנים שנפתחים כל שנה
הוא קטן, אז קשה מאוד לקחת מישהו ולהגיד, אוקיי, עכשיו בגלל שהוא יתקבל, גם הבן זוג שלו יש להם ליצור למשרה, בפועל זה לא קורה. אוקיי, שאלה נוספת של טלי מארצות הברית, היא לא הצליחה לשמוע את החלק שדיברת על המשכורות, מה המשכורת הממוצעת, האם היא יכולה, האם יתקבל הרבה גרנט, כסף מגרנטים, האם יכולה לעלות המשכורת בעזרת כסף מגרנטים? כן, אז מה שאני אמרתי, שקיימת תוספת למשכורת, שנקראת תוספת מחקר ב', ובה ניתן לקבל תוספת של עד 25% מהמשכורת על גיוס של גרנטים, כאשר התוספת תלויה גם במספר הגרנטים וגם בסכומים שלהם. בעיקרון, מי שיש לו גרנט של ISF, זה מאפשר לו 25% תוספת. אז כמו שאמרתי, בתחום של הביולוגיה, זה כמעט אוטומטי שהתוספת הזאת ניתנת, כי אנחנו חיים מהגרנטים בשביל החיים המקצועיים שלנו, להבדיל ממקצועות כמו מתמטיקה, אז זה לפחות תוך שנה או שנתיים מרגע שחבר סגל מגיע ומספיק להגיש גרנטים ולקבל קצת, אז זה כבר נהיה די אוטומטי. יש גם תוספות שהן נקראות תוספת אקדמית, תוספת על קריטריונים אקדמיים ותוספת על זמן מלא במוסד, שהן שוב תוספות אוטומטיות שניתנו מהסכמי השכר של 2004 נדמה לי. ורק דורשים איזשהו בילוי של איזשהו טופס הצהרה וכולם מקבלים אותם. יש תוספות שמגיעות עם הוותק ככל שאתה נמצא יותר זמן במוסד. אז בעיקרון המשכורת הבסיסית מקבלת הרבה מאוד תוספות. אוקיי. שאלה נוספת של טלי מבלטימור, היא שואלת האם יש תחומי התמחות שדרושים יותר על פני אחרים? אוקיי. העניין שלנו כרגע זה לחזק תחום שאנחנו מגדירים אותו כפתופיזיולוגיה והזדקנות. כאשר אנחנו מדברים על מנגנונים של מחלות, סרטן, מחלות אימונולוגיות, פחות כרגע ההתמקדות היא נגיד תהליכים דברים כאלה, אבל שוב, אנחנו דנים בכל תיק לגופו, אני לא הייתי אומר, בגלל שאתה עוסק בתחום כזה, אנחנו לא נדון בתיק. תמיד טוב לשלוח, והרבה פעמים גם, אחד הדברים שישפיעו על התיקוי הקבלה זה החוזק של התיק, לא רק תחום העניין. אוקיי, אבירם. גם אם התחום העניין אולי לא נראה משהו במיידי סופר רלוונטי, אבל התיק נורא נורא חזק, כן, זה יעניק לו את רמת העניין הנדרשת וזה כן ילך הלאה. אז לא, שומעים, לא להתייאש, תמיד כדי לנסות בכלל יותר טובה של באקדמיה. אוקיי, אנחנו איבדנו אותך בחלק שאמרת שאתם מתמקדים בהזדקנות, סרטן, אימנולוגיה, ואז איבדנו אותך לאיזה 10 שניות, אז אמרת משהו שלא. אמרתי שפחות בתחומים שהם יותר, נקרא לזה, מולקולריים, או נגיד, פחות מרמת התא, יותר מרמת הרקבה ומעלה עד לרמת האורגניזם. זאת אומרת, הרצון הוא יותר ללכת לכיוונים האלה, גם כי חלק גדול מחברי הסגל אצלנו באמת עוסקים בתחומים שהם ברמת רזולוציה הזאת. אז אני שוב אמרתי, שוב דבר נוכל, לא כתוב באבן, זאת אומרת, תיקים חזקים מאוד, אנחנו נדון בהם, וגם אם הנושא על פניו מראש,
אולי לא נראה סופר רלוונטי, אנחנו נבדוק את זה, ויכול להיות שזה דווקא כן. אוקיי, יש שאלה נוספת לגבי ה-189,000 שקל. השאלה היא, האם הכסף הזה ניתן לכל פקולטי ממבר חדש? ומה קורה אם הפקולטי ממבר לא מקבל טנר? אוקיי, אז ככה, זה ניתן לכל חבר סגל, אבל הוא תלוי באמת בטנרשיפ. זאת אומרת, במידה וחבר הסגל לא מקבל את הטנרשיפ, לפחות נכון להיום, האמירה היא שהוא ייאלץ להחזיר את הכסף. מכיוון שעוד לא, אני חושב שיש אנשים שהגיעו לביצוע של זאת אומרת, לבדוק את הסיטואציות עם המציאות, אז אני לא יודע אם זה נעשה, צריך שזה עדיין לא נעשה בפועל, אבל לפחות באופן רשמי זה ההגדרה של ההסכם מול הנהלת האוניברסיטה. אוקיי, ואת יכול לעשות elaborate a bit about the tenor, כמה זמן לוקח, מה השלבים? אוקיי. אז ככה, הטנר, בכלל, כל נושא ההעסקה באוניברסיטה מחויב לכמה שלבים. השלב הראשון, מרגע שחבר סגל מתקבל, יש לו חוזה לשלוש שנים. בתום השלוש שנים, יש אפשר, זאת אומרת, יש צורך לבצע הערכה, כאשר הערכה היא בדרך כלל אוטומטית, אלא אם כן מקרים מאוד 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 חריגים. אחרי הערכה הראשונה, שנעשית לשנתיים, בתום חמש שנים, יש הערכה של התיק על ידי הגורמים במחלקה. לא. נכון להיום לפחות יש אישור שש שנים, אז צריכה להתקבל סוף. ובסופו חבר הסגל מקבל את הקביעות, כמו בכל האוניברסיטאות האחרות, עלייה בדרגה מקנה קביעות, אבל ניתן גם לקבל קביעות ללא עלייה בדרגה, מי שמתקבל בדרגת מרצה בכיר יכול לקבל קביעות בלי צורך לעלות לדרגת פרופסור. אוקיי, שאלה נוספת, למעשה הם... אתה נקטעת, אז גל מניו יורק אומר שלא שמענו מה קורה אחרי חמש שנים. מה שאמרתי, שאחרי חמש שנים מתבצעת הערכה האם ניתן להגיש את התיק לקביעות, או שהתיק עדיין לא בשל לקביעות. במידה והוא עדיין לא בשל לקביעות, באופן ייחודי לחוגים של הביולוגיה, יש הערכה, יש אפשרות לבקש הערכה נוספת של שנה. בתום שש שנים חייבת להתקבל החלטה האם להגיש את הבן אדם לקביעות או לא. ברגע שמתקבל את ההחלטה להגיש את הקביעות, זה הליך קביעות שהוא דומה לשאר האוניברסיטאות, כולל מכתבים וכו'. אוקיי, שאלה אחרונה שלי יש, אלא אם כן יהיו שאלות נוספות מהקהל, זה האם יש לחברי סגל באוניברסיטה סכום מסוים של כסף שנותן להם לנסוע לכינוסים, או שמאפשר להם למעשה להתעדכן בטכנולוגיות חדשות, או לנסוע לכינוסים? כן, אז כמו שמפורט במצגת, יש מה שקוראים קרן קשרי מחקר בינלאומיים, שבה כל שנה מקבלים סכום מסוים של כסף שהוא
משתדרג לפי התרגה של חבר הסגל, והסכום הזה יכול להיות מנוצל או לנסיעות לחול, או לתשלום על חברויות באגודות אקדמיות, או לקנייה של ציוד מחשוב למי שאין לו מקורות כספיים אחרים לקנות את הציוד מחשוב הזה. אז זה סכום שניתן כל שנה, וחבר הסגל מחליט מה הוא עושה בו. אוקיי, אז שאלה אחרונה של טלי מ-United States, מארצות הברית, אם מישהו מתחיל ישר אחרי הפוסט-דוק, האם הוא יכול להתחיל כמרצה בכיר, או רק כמרצה? הוא יכול להתחיל כמרצה בכיר, אני התקבלתי כמרצה בכיר. דרגת הכניסה תלויה בכל רגע תיק. ככל שהתיק חזק יותר, הסיכוי להיכנס בדרגה מרצה בכיר גבוה יותר. אוקיי. עכשיו, אוקיי, יש השאלה נוספת של הילד. היא שואלת, האם האוניברסיטה עוזרת במימון השכר של סטודנטים? אוקיי, אז זה שוב מפורט במצגת, אבל בעיקרון יש לנו מלגות קיום לתואר שני, ויש גם מלגות של האוניברסיטה שהן לא מחלקתיות אלא מחולקות מפול אוניברסיטאי לדוקטורנטים. המלגות האלה לא תמיד מכסות כל מה שצריך, בדרך כלל אנחנו עושים תוספות מעבר למלגה מתקציבי המחקר שלנו, אבל הם בסיס שאנחנו יודעים שהוא תמיד קיים ותמיד ניתן לסמוך עליו. בנוסף, יש גם מלגות שהן מלגות חיצוניות או מלגות אוניברסיטאיות שניתן לזכות בהם. יש לי כמה סטודנטים שזכו במלגות מהסוגים האלה, ותמיד בונוס נחמד שמאפשר קצת להוריד את הנטל מהתקציבי מחקר של החוקר. ורוב הסטודנטים הם מאסטרנטים או graduate student או PhD student? אז פה זה תלוי. במעבדות צעירות בדרך כלל יש יותר מאסטרנטים, פחות דוקטורנטים ופחות פוסט-דוקטורנטים, אם בכלל. אצלי למשל היום, אחרי 7 שנים, אז אני יכול לדבר איתך על 6 מאסטרנטים, 5 דוקטורנטים. אמירם? כן. אוקיי. שאלה נוספת של גל מניו יורק. האם יש הגבלה על מספר הסטודנטים למעבדה? בעיקרון אין הגבלה. הבעיה חוץ מסוימת, וגם איזושהי תחושה של אינטרס כלכלי, למרות שלא כל הסטודנטים הם מקבלים ממני, מתקציב המחקר שלי, מימון. אז זה הרבה מאוד עניין של, זה גם, אני חושב שבאמת באיזשהו שלב מסוים, זה נהיה עומס גדול מדי שאתה לא יכול להנחות כל כך הרבה סטודנטים. אז אין מגבלה פורמלית, המגבלה היא בדרך כלל היכולות של המנחה, גם הכספיות, גם מבחינת תשומת לב, גם מבחינת ספייס. אוקיי, אז אני רואה שאין שאלות נוספות, אז קודם כל אני רוצה להודות לך מרם שטרחת ובאת והסברת לנו על אוניברסיטת חיפה. דבר שני, אני רוצה להתנצל בפני כולם על מספר בעיות טכניות שהיו לנו, אנחנו נשתדל לשפר את איכות השמע בעתיד הקרוב, אז שיהיה יום טוב לכולם בארצות הברית, וערב טוב לחברינו באירופה ובישראל, ועוד פעם, תודה רבה, אמירם. בבקשה, כמה אנשים היו לנו?
בסביבות 30. אוקיי, ומקבלים את הכתובת מייל שלי? סיגל. לסיגל יש את זה, אז כן, אז מי שיבקש, סיגל תשלח לו את הכתובת. בסדר גמור. יופי. אוקיי. אז תודה רבה. תודה רבה. ביי. טוב.